יש עוד דברים בחיים מלבד מחשב וטלפון? את חיה באשליות? כאילו אם אין לך טלפון בשבילי אז אני הולכת. לא, רגע, חכי, את יכולה לעזור לי רגע? לעזור לי עם עוד משהו? גם עוד אחד? זה ממש מהמם, אני לא הייתי יכולה לעשות את זה בלעדייך. תודה. אבל את יודעת, ממש מאוחר, אני חושבת שכדאי שתלכי הביתה. מה את הטלפון שהבטחת לי? את יודעת באמת, יש עוד דברים בחיים מלבד מחשב וטלפון? את רוצה להגיד לי שבזבזתי את כל הזמן הזה ואת אפילו לא מתכוונת לתת לי טלפון? אני חושבת שדווקא די נהנית. או תבואי מחר? אוף, מרגיזה! יכולה להזיז את עצמך מהספה ולעזור לי? היום בבית ספר. יש לך שיעורי בית? את מוכנה גם לסדר את החדר שלך? ולך נזיר חזירים. אני לא היה צריך אפילו לבקש, פשוט היינו עושים את זה לבד. אני חושב שאנחנו יותר מדי מפנקים אותך. ממש מפנקים אותך. וכל החברות שלי רק אתם, ההורים המעצבנים שלי, לא מוכנים לקנות לי. סליחה, את לא יכולה לדבר אליי ככה. אני לא הולכת לבית ספר. למה הפעם? אין לי מה ללבוש. אין לי מה ללבוש. וואי, את יודעת, כשאני הייתי בגיל שלך, היו לי שתי סבלות, אחת על הגוף שלי ואחת בכביסה. לך יש ארון מלא בגדים, ואין לך מה ללבוש. כן, המורה שלך התקשרה להגיד שהיא נאלצה להוציא אותך לנשים. המורה שלי מטומטמת ולא מבינה כלום, מה בסך הכל עשיתי? אמא, אני צריכה 200 שקל לקנות מתנה לחבריי היום הולדת. מה? למה כל כך הרבה כסף? תקני לך חבילת טושים ותכתבי לברכה לך. אמא, אנחנו כבר לא חיים בתקופת האבן, העולם מתקדם, טוב? אבא, אתה יכול להקפיץ אותי לחוג? זה לא כל כך רחוק, ולא יזיק לך ללכת קצת ברגל. נו, מה אכפת לך? מה, אני נראה לך כמו מונית? Where do you think you're going in those shoes? What's wrong with my shoes? Those heels. They're high and you're only 11. Mom, come on, give me a break. Everyone wears these shoes. They're not even that high. וגם מפונקים נורא, אך אם טיפת מזל, הם יבינו שהם נורא.